שלום לכולם, כאן ליאור ברק ממכללת פסגות. אנחנו בסיכום אסטרטגיית חודש מאי. האסטרטגיה עצמה הניבה תשואה חודשית של 230%. בואו נחזור ונזכר בשיקולים לאסטרטגיה ולבנייה שלה. האסטרטגיה בתחילת חודש מאי הניחה דשדוש במדד עם נטייה לעליות קלות או ירידה. שימו לב פה למטה, רואים את המדד האפשרי, פוטנציאלי, שיכול להיות בסוף החודש, בפקיעה, וכאן רואים למעלה את הרווחים או את ההפסדים. כמו שאתם רואים, במדד של מעל 1240 נקודות, הפסד ליחידת אסטרטגיה מקסימלי של 300 שקלים, ומתחת ל-1235 נקודות, האסטרטגיה היא רווחית. המדד היום פקע ב-1230, כלומר, האסטרטגיה הניבה תשואה חודשית של כ-230%, סיכון של 300 שקלים ליחידת אסטרטגיה, הניב רווח של 700 שקלים ליחידת אסטרטגיה. זו תשואה שהיא תשואה יפה מאוד. אני חייב לומר משהו קטן למען הגילוי הנאות. מי שהיה מנהל את האסטרטגיה הזו יחד איתי, ייתכן והיה משנה חלק מהאסטרטגיה בעקבות הורדת הריבית, שתי הורדות הריבית שהיו במהלך חודש מאי, והיה מסתפק בתשואה נמוכה יותר, אך עדיין יפה, של 57%. ברכות לכל מי שעשה את האסטרטגיה. להתראות עד כאן.